מזל טוב לזוג הצעיר. מילאנו התחדכת ככה. מזל טוב. אני בזל. אני עוד רועדת. מה שהם עשו? זה פשוט היה... תודה רבה. תודה רבה. יהיה לכם הרבה הרבה הרבה. כל הלב. רגע, עכשיו המסוק, הנה המסוק נוחת. תראה, לאט שמסוק אוסף אתכם עכשיו. אצי, תלם אותנו ככה. תראה, תודה רבה. היה עלייך לחץ. לא באתי ללחוץ. תודה רבה, תודה רבה. תראה, אמא קלה. אמא. אמא, עוד שהשמטתם כמה. וידאו. אה, זה וידאו? מזל טוב לזוג המאושר. רגע, זה עובד? כן, זה עובד, זה עובד. אוקיי. ואני ממש שמח שראיתי את הרגע המרגש הזה מהצד השני, אבל רגע טוב. כל הכבוד! מזל טוב, מזל טוב, המיתוש. מזל טוב לירז. תודה.